תגידו לי, אנחנו נורמליות? חמישה ראשי שיוף למניקור? אתם באמת רואות את עצמכן יושבות ועושות מניקור ללקוחה עם חמישה ראשים? זה נשמע הגיוני? אני באה מבית עיראקי אסלי. גדלתי בבית עם המוזיקה הערבית, עם הסרט בערבית ביום שישי, עם המאכלים העיראקיים, ויש לי מניקור עיראקי, יש מניקור רוסי, ולי יש מניקור עיראקי. מה אלי וולטי לו?